תלמוד עשר ספירות, דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם, עמודים תף קוף כף זין, תף קוף כף חת, שהוא מספר 32. אנחנו נמצאים באמצע אות קוף גימל, למדנו בשיעור הקודם את המושג זיווג דנשיקין. בארי חנפין יש זיווג שנקרא זיווג דנשיקין, יש שם גם בארי חנפין זיווג די יסודות. זיווג דנשיקין הוא זיווג רוחני, זיווג די יסודות הוא זיווג גופני. בשיעור הקודם דיברנו על זיווג דנשיקין כזיווג, שהתפקיד של זיווג דנשיקין זה רק לעורר את ההשתוקקות. זאת אומרת, לתת איזשהו כוח של גדלות במדרגה. הזיווג הזה גם נקרא זיווג חך וגרון, והוא קורה בין חוכמה שבאצילות לבין בינה שבאצילות. כשארי חנפין דאצילות יצא, אז הוא יצא בצמצום ב'. המסך של ארי חנפין, שעושה בניק ועיניים שלו, מוציא את בינה מחוץ לראש, כמו כל זיווג בצמצום ב'. המסך הזה נקרא קרומה דהתחפיה. זאת אומרת, שכאשר נעשה זיווג, בארי חנפין דאצילות, הוא נעשה בנקבי עיניים שלו. כתר חוכמה נשארו בראש, בינה יצא מחוץ לראש. הבינה שיצא מחוץ לראש נקראת גם גרון. החוכמה בסוד, הטעם, או חוכמה זה סוג, זה עניין של טעם, חך אוכל יטעם, אז החך הוא תואם, הוא מקבל את החוכמה. אז זה נקרא חך, והזיווג בין חוכמה לבינה נקרא גם חך וגרון. חוכמה זה גם בחינת אב, ובינה זה בחינת צג, כמו שראינו גם בעולם אדם קדמון. בעולם אדם קדמון, הראש נקרא גלגלתא, מפה עד חזה נקרא אב, שזה מדרגת חוכמה, ומחזה הטבור נקרא סג, שזה מדרגת בינה. אז כמו שעולם הצילות מתחלק לאב סג, גלגלתא אב סג מרוון, גם עולם הצילות. אז הכתר נקרא כנגד גלגלתא, החוכמה כנגד אב, הבינה כנגד צג. אז הזיווג הזה, שאנחנו קוראים לו זיווג אבסג או זיווג דנשיקין, יש לו עוד שמות. וכדאי לזכור את השמות האלה, כי כל פעם הוא משתמש בשם אחר, וצריכים לדעת שהוא מתכוון לאותו עניין. אז הוא נקרא גם זיווג דנשיקין, גם זיווג חך וגרון, גם זיווג בין יסוד ומלכות, גם זיווג אבסג. כל השמות האלה הם שמות שבאות להגיד לנו שניתנה גדלות למדרגה. הגדלות הזאת שניתנת למדרגה היא גדלות שמאפשרת לאור החוכמה לרדת למדרגה ולתת גדלות, אבל היא לא מאפשרת לאור החוכמה להיכנס לתוך המדרגות שלמטה. מה זה להיכנס? זה לא אור שבא להתלבש בכלי. זה כמו להבדיל, אם בן אדם נותנים לו אור כדי שיהיה סקרן, ואחר כך נותנים לו את הידע לתוך אותה סקרנות. אז האור לצורך הרעב, זה נקרא אור הבשג, או האור לצורך הסקרנות, שאדם יהיה סקרן. אז את האור הזה הוא יכול לקבל, והאור הזה נקרא טיפת החסד שנמשכת מלמעלה, ואמרנו ש... חסד זה בגימטריה אב, ואין עיבור או אין זיווג לצורך עיבור, לצורך הולדה, בלי חוכמה. עד לפה למדנו בקוף ג' בשיעור הקודם. עכשיו אנחנו נמצאים בעמוד תף קוף כף זין, בטור א', ונתלבשה אותה הטיפה. אותה הטיפה שבאה מלמעלה, שהיא נקראת אור הבשג, נתלבשה אותה הטיפה שם בסוד עיבור. אומר, כל עליית התחתון לעליון והתקללותו שם בזיווג דעליון נקרא בשם עיבור.
איך נבדיל בעיבורים? הוא אומר לעיבור א', נקרא לזיווג של הקטנות, או אולי נגיד ככה, עיבור שבא כדי להוליד את הקטנות, נקרא עיבור א', ולעיבור שבא להוליד את הגדלות, נקרא עיבור ב'. בעיבור ב', בגדלות הזאת, יש שתי הבחנות. הבחנה אחת, שהיא לצורך הכלים, והבחנה השנייה, שהיא לצורך התלבשות עוד בכלים. אז יש לנו ככה, יש לנו עיבור א', לצורך קטנות. עיבור ב' מתחלק לשניים. לצורך גדלות דקלים, ולצורך התלבשות אורות בכלים. לעתים הוא קורא להם גם ב' וג'. אז אם נשמע עיבור ג', נדע שזה עיבור ב' של עיבור ב'. פה הוא קורא להם עיבור א' ועיבור ב'. שני העיבורים האלה נמצאים בזירנפין בשני זמנים שונים. בבית שנים ויום אחד הוא עושה עיבור לצורך גדלות הכלים, אחר כך להתלבשות אורות בכלים, הוא עושה בכלל בגיל י' ג', שזה לאורות הנשמה, ובגיל כף לאורות דחיה, אבל זה כבר את כל הפרטים האלה נלמד בהמשך. רק לדעת שיש שני סוגי עיבורים, עיבור לצורך קטנות, עיבור לצורך גדלות, והעיבור לצורך גדלות גם מתחלק לשתיים. כרגע אותנו מעניין בעיקר העיבור הזה, זה מה שמעניין אותנו, עליו אנחנו מדברים, ועל העיבור הזה אנחנו אומרים שזה נקרא נשיקין, או חך וגרון, או אבסג, או, סליחה, השלמת כלים. למה זה נקרא לגבי הבבימה למדרגת חיה דווקא? זה לא דווקא לגבי הבבימה, לגבי כל מדרגה שרוצה כן. להוליד, צריך את אור החיה. למה אור חיה? כי אור החיה זה האור של מטרת הבריאה. אור נשמה בא מטעם מה שהנברא רוצה, הוא אומר, אני רוצה להשפיע. רק להשפיע לא מוליד ממך משהו. אז מתי אבא ואמא קיבלו נשמה? גדלות נשמה? גדלות הנשמה אבא ואמא קיבלו בקביעות לעולם הצילות. אבל לצורך גדלות, כדי להוליד את הזון, אז צריך לעלות מהמדרגה של הקביעות. כי בקביעות הם לא יכולים להוליד את הזון. יצאו שם, אני ממשיך בפנים, יצאו שם אבא ואמא מן הגרון, כחד הנפקן, נפקין, וכחד השריין, פירוש. אבא ואמא בקביעות דה עולם הצילות, הם בקומה שווה. הן בשעה שהם בזיווג, זה לא פסיק, כדי להחיות את העולמות, והן בית הזיווג דה גדלות להולדת נשמות. איזה שתי זיווגים אלו? זיווג לקומת נשמה זה זיווג דלא פסיק, כי בקביעות בעולם הצילות יש זיווג דנשמה, וזה זיווג שלא נפסק, כי זה קביעות של עולם הצילות. אבל הזיווג להולדה זה כבר זיווג דחיה, צריך להיות עליית עולמות. אז הוא אומר, אבא ואמא הם לעולם בקומה שווה, גם כשהם עושים זיווג על גדלות הנשמה, וגם כשעושים זיווג על קומת חיה. ותם הדבר הוא משום שאבא ואמא דה אצילות, הם שניהם מבחינת הוויה דה סייג, זאת אומרת שניהם מבינה. כי למדנו, עתיק יצא מבחינת כתר, מצד אמה, כן? עתיק יצא מבחינת כתר, הרחב מצד חוכמה, אבא ואמא, זאת אומרת אבא ואמא ויסוד, יצאו מקומת בינה דמה. אז הם בקומה שווה במקור שלהם. אלא שיש להם גם מבחינת עבדי התלבשות על דרך הסגדיאק, שהטעמים שבו יש להם קומת עבדי התלבשות.
ועל כן, נבחן אבא, שמבחינת קומת אב זה התלבשות, ואמא היא קומת השג. כמו שחילקנו בעולם אק בין, בין טעמים דסג, שיש להם ג' די התלבשות, לבין נקודות דסג, שאין להם ג' די התלבשות, אלא רק בינה, אותו דבר פה הוא מחלק בין אבא ואמא ויסוד. אומר לאבא ואמא יש ג' די התלבשות. לאמא, שזה נקרא יסוד, אין ג' די התלבשות. יש לה רק ב'. וכיוון שאין מבחינת התלבשות דעה ביוצאת, אלא רק על ידי העוביות דבחינה ב' דה אמא שמשתתפת עם אוקה נודע, על כן שניהם נבחנים לקומה שווה. אז הוא אומר, רגע, אם יש ג' די התלבשות לפרצוף אבא ואמא, אז הם יותר גדולים מבינה. הוא אומר, כן, אבל הג' די התלבשות הזה תלוי בבינה, הוא תלוי בנקבה. בלי הנקבה, הג' די התלבשות לא יכול לצאת מהכוח הלפועל, על התלבשות לבד אי אפשר לעשות זיווג. אלדר שביאר בתחילת חלק ה'. מה לימד אותנו בתחילת חלק ה'? בעמוד ראש צדי ה', בטור א', הוא שואל שם, כיצד אפשר שדלת התלבשות וג' דעוביות יהיו יחד? הרי יחד, שעושים זיווג, שזה נקרא יחד, זה מצביע על השוואה צורה. אז איך ד' וג' זה שתי קומות שונות, איך הם יכולים לעשות יחד זיווג? שם הוא שואל בראש צדי ה' ועונה. הוא עונה, מכיוון שד' התלבשות זה רק חצי מדרגה, מכיוון שזה רק זכר, וג' דעוביות זה מדרגה שלמה, אז החצי של העליון משתווה עם השלמות של התחתון, ולכן הם בקומה שווה. זה נכון שהעוביות היא במדרגה יותר פחותה, אבל היא שלמה. גם מצד העוביות שבה. וכך משתווה לדלת התלבשות, לצורך עמידתם יחד בזיווג בהשוואה עצורה. אז גם פה הוא רוצה להגיד לנו את אותו דבר, שלמה, איך אבא ואמא יכולים מצד אחד להיות בקומה אחת, ומצד שני הם לכאורה שונים. אז הוא אומר, הם משתווים. אז עד לפה הבנו בעיקר מה זה זיווג הפסק, שנקרא גם זיווג דנשיקין, שנקרא גם זיווג חך וגרון, ונקרא זיווג להלבשה, להתלבשות, סליחה, לזיווג להשלמת כלים. כל הבחינות האלו הם דבר אחד, לגרום להשתוקקות. וכבר אמרנו, זה, הדבר הזה, זה נקרא זיווג דפיוסה, ככה נקרא בזוהר, שחייב שתהיה את ההשתוקקות. כשאתה בא לעשות משהו בקדושה, אחד התיקונים בקדושה שתהנה ממנו. זה תיקון. אנחנו נראה את זה בשיעור הבא בזוהר, מחר נראה את זה בזוהר. שאחד התיקונים שאתה תהנה מהקדושה. שצד הפנים יפעל ממעלה למטה. צד האחוריים יפעל ממטה למעלה, אבל צד הפנים שזה קדושה, שזה תענוג, יפעל ממעלה למטה, שתוכל לקבל את התענוג לקדושה. אם אין לך קדושה, אל תקבל. אבל אם יש לך קדושה, תקבל את התענוג. זה תיקון ליהנות מקדושה. עוד קוף דלת. אני קורא למעלה. ואומנם, כשנזדווגה החוכמה הנזכרת, שנקראת חך, עם הבינה, שהיא הגרון, לצורך זון, הכוונה לצורך עיבור זון, לא היה על דרך הנזכר. למה? לפי שהיה מוכרח, שיהיו בית המאורות האלו, האלו הכוונה של זון, למה אנחנו קוראים להם בית המאורות? כי הם כנגד נצח והוד, שנקראים בית המאורות, כנגד השמש והלבנה. אז בית המאורות האלו, הוא קורא להם כאן, הם צריכים, הם בלתי שווים. הרי בית המאורות הגדולים, אם הם יהיו שווים, אז אמר שהם לא יכולים להתקיים, כי אין בית מלאכים יכולים לשלוט בכתר אחד. אז הוא אומר, הם לא יכולים להיות שם. אז צריך גם להוליד אותם בלתי שווים. אם היו אבא ואמא שווים, אז הם היו צריכים להוליד גם אותם שווים. כי הזון, זירנפין ונוקווה, הם כנגד אבא ואמא. אבא ואמא בעליונים של עולם הצילות, זון בתחתונים של עולם הצילות. זה יוד קיי כנגד וו קיי. אז אם היוד קיי הם שווים,
אז גם אבבקי צריכים לצאת שווים, אבל הם לא שווים, אבבקי. אז צריכים לעשות איזשהו תיקון באבא ואמא שלא יהיו שווים. אז הוא אומר, לפי שהיה מוכרח שיהיו בית המאורות האלו זון, בלתי שווים. ויהיה זה גדול מזה, זאת אומרת שזירנפין יהיה גדול מאנו כבר. זה מאור הגדול, וזה זה מאור הגדול, וזה מאור הקטן. זה היה תיקון. למה? להניג התחתונים, מי זה התחתונים פה? מה? נשמות הצדיקים. זון הם בית המאורות. אז שזון, שהם נקראים גם הקדוש ברוך הוא והשכינה, הם מנהיגים את התחתונים, כמו שנתבאר. ולכן בזה הזיווג של עתה לא שימש שם סג, רק דרך מעבר לבד. ויצתה הטיפה משם אב, כי כל טיפה אינה יוצאה, אלא משם כנזכר. כמו שאמרנו באות הקודמת, מי זה טיפת אב? חסד שבא מלמעלה, ועברה דרך מעבר. זאת אומרת, דרך מעבר, זאת אומרת שלא נעשה עליה זיווג, היא לא באה להתלבשות האור במדרגה. זה נקרא דרך מעבר. זה כמו שרציתי להעביר חבילה לדוד, וביקשתי מאסף להעביר לדוד. עכשיו, אם הייתי רוצה להעביר ידיעה לדוד, אז הייתי צריך ללמד את אסף, שילמד את אותה ידיעה את דוד. אבל אם העברתי לו את זה בקופסה סגורה, זה נקרא דרך מעבר. שהוא לא צריך לעשות עם זה כלום, הוא רק צריך להעביר את זה לדוד. זה נקרא דרך מעבר. אם הייתי צריך ללמד אותו, זה נקרא דרך התלבשות. אז פה הוא מספר לנו שהיא עברה דרך מעבר באלמה, דרך שם סג, וירדה למאובן של זו החוכמה. ושם קיבלה גם כנערה משניהם, כי הם שורש זון. ואז משם מה נמשך הזירנפין, ומשם בן נמשך הנוגבה, כך שהם בית מאורות או בית מדרגות שונות. כן. אמרנו שבזיווג הזה חוכמה נותנת חסדים לאבא ואמא. לא חסדים, אמרנו שזה נקרא חסד, והחסד הזה הוא גימטריה אב, שזה טיפת הזיווג, שהיא נקראת אור הפסג. השאלה איך חוכמה יכולה לתת חסד אם הוא כולו קבלה או הוא כולו חוכמה? כיוון שמהעליון זה נקרא שנותנים חסד לתחתון בזה שנותנים לו את הגדלות הזאת. חסד זה גם חוכמה. זה לא אור דחסדים, זה חסד. מטעם התלבשות אורות בכלים, לא רוצה לסבך אתכם יותר מדי, אבל מטעם התלבשות אורות בכלים נקרא חסד זה בחינת כתר. אבל מצד התלבשות אורות בכלים, החוכמה, אור הגבורה מאיר בחסד, ואור הגבורה זה חוכמה. אז חוכמה שמאיר בחסד, אז החסד הזה נקרא חוכמה. מטעם התלבשות אורות בכלים. אז יש מצד הכלים, חסד הוא מבחינת כתר. מצד התלבשות אורות בכלים, אז האור היותר נמוך מתלבש בכלי העליון, כמו באב. אז החוכמה מתלבשת בכתר. אז החסד הזה נקרא גם גבורה. וגבורה שמתלבשת בחסד, אז הוא נקרא חסד מטעם הכלי, אבל הוא נקרא גבורה מצד האורות המתלבשים בכלי. גבורה זה ג' פעמים אב. ג' פעמים אב נקרא גבורה ונקרא גם ריו, שזה, לכן לחסד, לפעמים לאור הזה, נקרא טיפת החסד, שזה אור הגבורה שבא להאיר כדי לתת השלמת כלים. זה לא אור דחסדים, זה משהו אחר. אוקיי. עוד קוף ד' למטה. הזיווג של עתה לא שימש שם סג, אלא רק דרך מעבר לבד, ויצתה הטיפה משם אב. פירוש, כי ידעת
שהחוכמה סכימה דאריך, היא אבדי אצילות. מה זה אבדי אצילות? חוכמה. כמו שלמדנו, שכאשר אנחנו מחלקים את עולם אצילות, אז החוכמה היא כנגד אב. והחוכמה הזו, בריחנפין, היא נקראת חוכמה סתימה. חוכמה סתומה שלא יורדת לתחתונים, לא מתלבשת. זאת אומרת, כי ידעת שחוכמה סתימה דאריך היא אב דאצילות. והגרון דאריך, הגרון דאריך הוא בינה, הוא כנגד סג. הוא סג דאצילות. גם ידעת שהגרון הוא בסוד אחוריים על החוכמה סתימה. בסוד כי חפץ חסד הוא. למה הוא אחוריים? כאשר החוכמה אומרת לבינה, בואי תקבלי אור, היא אומרת, אני לא רוצה. גם אם היא תעלה למעלה לחוכמה, היא לא רוצה חוכמה. אם היא צריכה לקבל בשביל לתת לזון, היא תקבל אור. אבל היא לא רוצה. זאת אומרת, אבא ואמא שעולים לחוכמה, הם חסדים מכוסים בטבעם. מה זה בטבעם? אחרי התיקון בעולם הצילות. אז הטבע שלהם בעולם הצילות של אבא ואמא, זה של חסדים מכוסים. אז הם צריכים לעלות למעלה לקבל חוכמה. אז איך הם יקבלו חוכמה? הם יעשו זיווג על חוכמה? אם הם יעשו זיווג על חוכמה, הם יצאו מהטבע שלהם שהם חסדים מכוסים, אבל הם צריכים לשמור על חסדים מכוסים. זה נקרא אוויר, שהיוד לא יוצאת מהאוויר, הוא נשאר אוויר, רק חסדים. אז כשהוא עולה למעלה והוא מקבל את החוכמה, הוא עושה, לוקח אותו בדרך מעבר, כמו בקופסה סגורה. הוא לא עושה עליו זיווג, הוא אומר, אני לא רוצה את החוכמה הזאת. אבל בסדר, אתה לא רוצה, לא רוצה, יש לך כזה תיקון, זה מה שיושב לך בראש, קח את זה רק, תעביר את זה הלאה, כי צריכים את זה למטה. זה הוא מסכים לעשות. אז זה מה שהוא רוצה להגיד לנו כאן. ועל כן, כיוון שהבבים המקבלים גר שלהם מבחינת הוויה דסאג עצמה, שהוא הגרון, שחוקו להעלים את אור החוכמה, כנזכר לילה, כן נמצאים תמיד, החסדים מכוסים באבבים העילאין, כי על מי מלבישים פרצוף אבבים העילאין? על בחינת הבינה, שהוא הגרון. אז אבא ואמא הם כמו הבינה בחסדים מכוסים, שלמדנו זה הציור הטוב לי. למדנו שעתיק נותן אור חוכמה ומאפשר לאבא ואמא חסדים מכוסים, ואבא ואמא מלבישים על מקום חגד דאריך. אז הוא רוצה לומר שהטבע של אבא ואמא הם חסדים מכוסים. אז באבא ואמא תמיד יש חסדים מכוסים. לכאורה יש להם ג' די התלבשות, זה פרצוף אב. ג' די התלבשות, זה ג' זה חוכמה. אז הוא אומר לנו, אף על פי שיש להם אב די התלבשות, וכל זה הוא מחמת התלבשות טיפת הזיווג דמוך הסתימה בהוויה דסאג, שהיא הגרון מבחינת מה? מבחינת מה? רגע, אבל יש פה נקודה. נקודה פה מיותרת. מבחינת מה שמעלים על אור החוכמה. מה זה מעלים? מעלים הכוונה היא לא מעלים למעלה, מעלים הכוונה שמכסים. שמכסים על אור החוכמה. אז בקיצור, מה אומר לנו? אומר לנו שאבא ואמא הם מכוסים. גם אם הוא צריך לקבל אור חוכמה כדי לתת אור הפסג לתחתונים, הרי אתה עושה זיווג בין הגרון, שזה אבא ואמא, לבין מוחסתי מה שיש בראש. אתה עושה ביניהם זיווג, אז אתה אומר שאבא ואמא עכשיו מקבלים חוכמה, אומר כן, אבל זה חוכמה רק בדרך מעבר. הם לא עושים זיווג על החוכמה הזו. למה זה כל כך חשוב לנו להגיד שהם לא עושים זיווג? כי אנחנו צריכים איזשהו מקום שנשאר כזה שהוא בחסדים מכוסים תמיד, שאין אפשרות להזיז אותו מהאמונה הזאת. האמונה הזאת שומרת שכשיגיע גרד החוכמה, הוא לא ירצה לקבל אותו. אף פעם. זה הכוח של מרדכי היהודי, זה הכוח של אברהם אבינו, זה הכוח של כל הצדיקים, שמהכוח הזה, שיש שם, יש שם איזה טבעת שקוראים לה, נראה את זה בחלק י"ג, איזקא דאחיא. טבעת, איזקא זה טבעת. טבעת זכה.
זה טבעת של סוגרת אותי, ואני באמונה, אני לא מעניין אותי כלום. הוא אומר, בוא תקבל את זה, בוא תקבל את זה, לא מעניין אותי כלום. אני בזה, זה הכל. עזוב אותי מכל השטויות מסביב. זה מה שאני רוצה, ככה עשה מרדכי היהודי. וכולם משתחווים לכל התענוגות האלה שהמן נותן, והוא לא קורע ולא משתחווה. אומרים לו, למה? זה כדאי לך? הוא אומר, לא מעניין אותי, כדאי לי, לא כדאי לי. הוא אומר, אתם צודקים, באמת כדאי לי, אבל אני לא אקח. אומרים לו, למה? זה לא הגיוני, זה הגיוני, אבל אני אעשה בלי היגיון. אומר לו, אבל אתה טיפש ככה. הוא אומר, אני טיפש, ככה אני. לא, לא מוכן להקשיב, לא לשום היגיון. זה נקרא אמונה למעלה מהדעת. זה האמונה הזאת, לכן היא כל כך חשובה בעולם הצילות. כי צריכים את הנקודה האמונית הזאת ששומרת עלינו. לכן הוא אומר, אבל הזיווג של עתה, זיווג של עתה לצורך הולדת זון, שריחן פין העלה את נהי שלו לחגת, שנבחן שעלה החזה דריך חנפין למקום הגרון, ויסוד דריך חנפין למקום החזה. כאן נזכר ליל ונמצא שכל המקום הזה שמן הפה עד הטבור, שהיה מקודם מבחינת חגת, שהוא התפשטו את הגרון מבחינת עתיק, הנה נעשה עתה לבחינת נהי. למה? כי נהי עלו למקום הזה, נהי דאריך. נהי עלו לחגת. דהיינו הבחינה שמחזה הוא למטה. שאחר הפסק יסוד עתיק, למדנו לפני שני שיעורים, מה זה הפסד? הפסק יסוד עתיק? שלמדנו שאחרי שבא אור אבסג, הוא הוריד את הפרסאות. היסוד הדעתיק, הוא מחזיק שלא תיכנס חוכמה למדרגה. אז אחרי שיש לנו את ההפסק הזה, הוא נתן את הכוח, היסוד נתן את הכוח לדחות את החוכמה, להיות בחפץ חסד. עכשיו, הכוח הזה נפסק של יסוד דעתי. זה נקרא שהוא נבקע. ונמצא שאם עליית החזה למקום הגרון, נפסק מבחינת האחוריים של הסג אשר שם. ומה עושים האחוריים של סג? אומרים, לא רוצה חוכמה. כבר נבחן כמו המקום שלמטה מחזה, שכן רוצה חוכמה, שכבר נפסק כמסך דעתיק, שמסך דעתיק משפיע רק בשליש העליון. פה הוא משפיע היסוד דעתיק. פה אין לו יסוד, נצח עוד, נצח עוד, בשליש אמצעי ובשליש תחתון. אז פה היסוד הזה נבקע כשיסוד באים ומבקשים שלמות, זה נשמה, אז הם עולים למעלה, מבקשים אור הפסג, יורד אור הפסג, מבקע את היסוד ומאפשר לאור חוכמה לרדת למדרגה. שומר הרב לאל שיסוד דעתיק נבקע ונסדק לאורכו ממטה למעלה. מה זה אומר נבקע לאורכו? אורך זה חוכמה. אז הוא לא משפיע יותר חסדים. כי כל אותו, ההמשך שיסוד העתיק מלובש בריחנפין, דהיינו מן הגרון עד החזה, מהגרון עד החזה, סליחה, מהגרון, שהחגת נקראים גרון, שם בינה, עד מקום החזה, משפיע, היה הנהי של עתיק, שמשפיע למקום החגת, אז כל זה, כל הנהי דרך חנפין, הנה אתה, מחמת עליית הנהי דרך חנפין לשם, שאמרנו שבמצב של העלייה, הנהי של עריך חנפין, עלה למקום חגת, ולמה זה גרם? למקום זה שהגרון, שזה מקום החגת, גרם לו להיות כמו זדה בינה. כמו נהי שיש להם ביקוש לחוכמה, ולא כמו גר דה בינה שדוחים חוכמה. אומר, רגע, הנהי האלה, זה בחינת הזון, הם רוצים חוכמה. זה לא כמו החגת שתקנו, שקיבלו תיקון מנהי. כשהנהי עלו לחגת, שזה מה שאפשר בקיעת היסוד, שנהי עלו לחגת, ויגידו, אנחנו רוצים חוכמה.
אז התכולה שלהם עכשיו שולטת פה. שבחינת הגרון נעשה לך זה, נמצא מתבטל המסך די סוד דעתיק לאורכו של כל המקום הזה. וזה אמר רבה, זיווג של התא. לא שימש סג אלא בדרך מעבר לבד. מי זה סג הזה? הגרון, אבא ואמא. דהיינו כמבואר שהמסך די סג, הדוחה חוכמה, שהיה בכל המקום הזה, דהיינו במקום הגרון שהוא אבא ואמא, במקום החגת של הריח, נבקע ונסדק. ואין עוד שם המסך די סג שיהיה על האורות, במה להתלבש ולהתעלם בהם. להתעלם מגילוי החסדים על ידי הארת חוכמה. שזה מכונה דרך מעבר. כלומר, שאינם מתלבשים במסך שבו, אבל כן עוברים בו בדרך מעבר. וצריך שתזכור בכל ההמשך שבכאן, אני קורא את זה עם הכתוב, אחר כך אני אסביר את זה בעל פה כסיכום. וצריך שתזכור בכל ההמשך שבכאן, כי עניין העלם, חוכמה שבגרון, עניין התלבשות במסך דסג, שם עניין אחד. כי מה זה מסך דסג? מסך דסג אומר לא רוצה חוכמה. מה זה העלם החוכמה שבגרון? לא רוצה חוכמה. זאת אומרת, לכן זה עניין אחד. כי הוא הכוונה, מסך דסג, הוא בסוד כחפץ חסד הוא כנן. גם עניין התלבשות יסוד עתיק, מגרון עד החזה, דרך האנפין. למה אומר יסוד עתיק? הרי כל הנהים מתלבשים בין החזה, בין הגרון לחזה. כל הנהים, אבל הוא אומר יסוד, כי יסוד הוא קו אמצעי שהוא נותן את ההערה. אז הוא קורא לו פה יסוד. זאת אומרת, יסוד העתיק, מגרון עד החזה דרך האנפין, הוא גם כן אותו דבר. מה זה גם כן אותו דבר? גם הוא נותן חסדים מחוסים, שמעלימים את החוכמה. כי כל זה נמשך מבינה המקורית, דעשר ספירות דור ישר, שיצא מחוכמה ונתנה אחוריה לחוכמה. מה זה אחוריה לחוכמה? היא אומרת, אני לא רוצה חוכמה. ופניה לנהוג חסדים מאור הכתר. מה אומרת בינה דור ישר? היא אומרת, אני לא רוצה חוכמה. אני רוצה חסדים. חוכמה באה אומר לה, קחי חוכמה, היא אומרת, אני לא רוצה. אני רוצה רק חסדים. זה מפנה אחוריה לחוכמה, ופניה לכתר לקבל חסדים. שעל כן יצא מהראש שלו, מהראש, שלא יכלה לקבל מרי חנפין מחוכמה דה ראש. אבל שכל עניין יציאתה מהראש היה כדי להידבק בעתיק. והיינו היסוד העתיק. שנמשך מכוחה עד החזה, ונתן מהמקום הזה, כמו שלמדנו, שהיסוד העתיק נתן חסדים לאבא ואמא, ונתן לה תיקון של חפץ חסד, ובזה היא שמרה על כל עולם הצילות. האמת, טוב, לא יסבך עוד. רק במילה, זה בא מגלגלת דאריך כל זה, ששם היה התיקון הגדול. חלק י' ג'. אז למדנו את קוף ד', בואו נגיד באופן כללי מה הוא אמר פה בקוף ד', שתישאר לנו איזושהי ידיעה. אז הוא אומר כך, הוא אומר הרי אבא ואמא עכשיו, הם, שהם בחינת גרון, הם מלבישים על הגרון, הם צריכים להעביר חוכמה. אבל הטבע שלהם הוא חסדים, אז מה עושים? אומר לא בעיה, יעשו זיווג אבל יעבירו את זה בדרך מעבר, כמו חבילה עוברת. והם יישארו בחסדים מחוסים. הרי הטבע שלהם, כל המילים שאומר לנו אחורה עם דבינה, שמפנה אחורה לחוכמה, שרוצה חפץ חסד, קיבלה מיסוד עתיק, כל זה, כל האריכות הייתה רק כדי להגיד, אבא ואמא, שהם הגרון, הם מלבישים על הגרון, הם מצד אחד צריכים להעביר חוכמה, מצד שני צריכים לשמור על עצמם בחסדים. איך מחברים את שתי הבחינות האלה? איך? איך מחברים? איך מחברים? דרך מעבר. זיווג בדרך מעבר. זה מה שאמר כאן. אומר לך, הרי צריכים לעשות זיווג, לתת, לעבר את זעיר אנפין. לעבר את זעיר אנפין אי אפשר בלי חוכמה. איך אני אעביר חוכמה דרך אבא ואמא? אבא ואמא הם בינה. אומר, הם יישארו אבא ואמא בינה, יישארו חסדים,
אני צריך לתת להם שיעשו זיווג דרך מעבר ויעבירו את החוכמה. איך עושים את זה? הוא עוד לא אמר. הוא רק אמר, ככה יעשו, דרך מעבר. בסדר? ברור? עכשיו, יש פה הרבה עריכות של הרבה שמות, שזה ממש תענוג ללמוד אותם, את כל הפרטים האלה. אבל רק מי שיש לו חוש טעם. מי אין לו חוש טעם? שילמד הלאה. כמו שאמרתי, רק באופן כללי. אחרי שלומדים באופן כללי, מקבלים חוש טעם, ואז לומדים את זה, לא עושים טוב. עוד קופי. ואתה. בהיות שיצאו מבית שמות נפרדים, על מי מדובר? על זירנפין ונוקווה. היות שיצאו מבית שמות נפרדים, איזה בית שמות? מה ובן? בשונה ממי? בשונה ממי? כל השאר. לא מכל השאר. בשונה ממי? מצוין, יופי. בשונה מאבא ואמא ויסוד. כי אמרנו, עתיק יצאה מכתר. הרמב"ן יצאה מחוכמה. אבא ואמא מבינה. יסוד ממי? גם מבינה. אז הוא אומר, זירנפין, אתם לא זוכרים את זה, זה לא טוב. אתם צריכים לזכור את זה, זה כבר אמרנו את זה 1,000 פעם. אומר ככה, מצד המה, דיינו הרשימות שעלו, חלק ח', מצד המה, עלו רשימות לסעה כדי להוליד את עולם הצילות. הרשימות מחולקות לכתר, חוכמה, בינה, זירנפין ומלכות, שהם גם כנגד גלגלתה, אב, סג, מה ובן. איזה פרצופים יצאו בעולם הצילות כנגדם? פרצופי הצילות. אז כנגד הכתר יצא עתיק. כנגד החוכמה יצא הרחנפין. כנגד הבינה יצאו שני פרצופים. נכון מאוד. אבא ואמא ויסוד. כנגד המה יצא פרצוף. פרצוף זירנפין. כנגד המלכות יצא מלכות. אז הוא אומר, זירנפין ומלכות, זירנפין ומלכות, מפרצופי הצילות, יצאו משתי בחינות, ממה ובן. אבא ואמא ויסוד, יצאו משם אחד, רק מסג. אז אני צריך לעשות משהו, אם אני רוצה שאבא ואמא יולידו אותם, אז הם יולידו אותם לפי הטבע שלהם. מהגוונה יוצאת הגווניה, מהגוונה לא יוצא פתאום מלפפון. ולכן, צריך לעשות פה משהו ביניהם, כדי ש... כאילו הם יהיו שתי מדרגות שונות, כדי שהם יולידו שתי מדרגות שונות. זה מה שאומר, ואתה, בהיות שיצאו זון, מבית שמות נפרדים, שם, מה ובן, ולא משם אחד, כמו שיצאו אבא ואמא ויסוד, שיצאו רק משם אחד, רק מסג, לכן יצאו בלתי שווים במעלתם. הזירנפין גדול מנוקווה, ולא כמו אבא ואמא שיצאו שווים. להיותם יוצאים משם אחד הסג בלבד. מי זה להיותם? להיותם של מי? של אבא ואמא ויסוד. להיותם של אבא ואמא ויסוד יוצאים משם אחד בלבד. אבל זירנפין ונוקווה צריכים לצאת מבית שמות. קופה. ונבהר אתה מציאות טיפה זו. איזה טיפה? טיפת החסד שיעור הפסג. נודע כי כל הטיפות הן מבחינת צורת יוד קטנה. כנזכר בתיקון ב' דף מ"ו. בתיקוני הזוהר. ויש בה ג' קוצין. והם סוד 3 אותיות יוד כ"ו.
שם סוד חוכמה בינה ודעת. כיצד? ככה. קוץ אחד, קוץ, לא, אני אעשה את זה בצבעים. קוץ אחד, קוץ שני, אני לא צייר טוב, וקוץ שלישי. אז זה שלושה דברים, אחד, שתיים, שלוש, ככה כתובה י', היא בחינת הנקודה. כי בקיצור, כל נקודה שאני אקח, יש לה את החלק העליון, החלק התחתון והחלק האמצעי. למה? כי כל דבר במציאות, יש לו את מה שקיבל מלמעלה, את מה שקשור למטה, ואותו עצמו. שלושה דברים. אז גם ביוד הזאת, שהיא נקראת טיפה, שהיא צורת יוד קטנה, יש לה ג' קוצים, והם זאת שלושה אותיות יוד כיוון. או שהוא מדבר על כך שיוד יש לה שלושה קוצים, אבל אני לא חושב שעל זה צריך. שסוד חוכמה בינה ודעת. כי גם משם נמשכה הטיפה זו כנודע. והנה להיות כי טיפה זו לא יצתה רק משלושה שמות. אב, מה, בן, בלי סג. למה בלי סג? כי סג לא רוצה חוכמה. כי שם סג לא הועיל רק למעבר באלמה. למה? כי הוא חסדים מחוסים. הוא לא רוצה חוכמה. המדרגות האחרות רוצות חוכמה. בינה לא רוצה חוכמה. אין בו רצון לקבל. חוכמה היא רצון לקבל. סג אומר, או בינה אומרת, אני רק רוצה להשפיע. לא מעניין אותי רצון לקבל. אבל זירה אנפין אומר, אני רוצה לקבל. אמנם על ההכרח, אבל אני רוצה לקבל חוכמה. ומלכות רוצה אומרת, אני רוצה לקבל את כל החוכמה. אז באב ובמה ובבן יש חוכמה. שהם נקראים כנגד, טוב, יגיד תכף, זה כנגד י' כ' ו'. לכן, אבל נגד י' כ' ו' זה ה' התחתונה. לכן צריך שיהיה בטיפה זו כללות ג' י' כ' ו'. אחד מאב, אחד ממה ואחד מבן. שימו לב שהוא מדלג על סג. למה הוא מדלג על סג? למה זה דרך מעבר? עם מיקרופון. למה זה דרך מעבר? חסדים שלא מקבלים. נכון, כי הם לא רוצים חוכמה. הוא רק חסדים. אוקיי. קוף זין. שואלים, בישות יש רצון לקבל? כן, בישות יש רצון לקבל. כדאי לשאול שאלות פתוחות. כן, בישות יש רצון לקבל. מעט על ההכרח בשביל זו. הוא בין, אבל לא מתחת לחזה, הוא יצא כפרצוף נפרד בגלל שהוא רוצה לקבל והוא בעל חיסרון. עוד קוף זין. ואומנם, להיות כי עבר דרך מעבר בשם סג, לכן גם שם, בשם סג, לכן גם שם סג נרמז בטיפה זו דרך רמז לבד. להורות, כי עבר בו דרך מעבר, והוא, כי ג' פעמים י' כ' ו', אלו הם בגימטריה סג. איך הם בגימטריה סג? כמה זה י' כ' ו'? 21. ג' פעמים י' כ' ו', זה בגימטריה סג. י' כ' ו' זה 21, ג' פעמים 21 זה 63, שזה בגימטריה סג. עוד קוף זין למטה. סג נרמז זה מפריע. פירוש עוד פעם, קוף זין סג נרמז בטיפה זו דרך רמת בלבד להורות כי עבר בו דרך מעבר. פירוש כמו שנתבהר לעיל, כי אף על פי שנהי דעריך אנפין, לקחו מקום החגת, זאת אומרת, הם עלו לחגת לביקוש חוכמה,
זה נקרא שני עלו לחגת. מכל מקום, גם האורות דחגת, שהם חסדים, עוד פועלים שם. אז הוא אומר, נכון, שהייתה פה התנועה הזאת, שנהי דרך הנפין עלו לחגת. עכשיו, נהי רוצים חוכמה, אבל חגת הם חסדים מחוסים. אז הוא אומר, שתי הכוחות פועלים פה עכשיו. גם אני שרוצה חוכמה, וגם החגת, שאומרים, אנחנו חסדים מחוסים. כי אין נהדר ברוחני. והכן אנו מבחינים שם, הן הנהי דעתיק, שזה חסדים, והן הנהי דריחנפין, שזה ביקוש חוכמה. הרי פה נמצאים הנהי דעתיק, שהשפיעו, כמו שלמדנו, שהנהי דעתיק, השפיעו חסדים למקום הגרון ואבא ואמא. עכשיו, הנהי דריחנפין עולים לפה, אני דרך אנפין רוצים חוכמה. אז פה אומר, גם אני דרך אנפין וגם אני דעתיק. יכול היה להגיד, גם אבא ואמא. זה אותו דבר, כי מקבלים חסדים ממנו. אז הוא אומר, אני דעתיק ואין אני דרך אנפין, וגם החגת הראשונים דרך אנפין, מה זה החגת הראשונים? אותו חגת האלה שיצאו מחוץ לראש, והם נקראים מבחינת גרון, גם בהם יש חסדים מחוסים. וסוד על בשתם והתקלותם זה בזה. זה שכותב כאן גם כן, כי אף על פי שחזה דאריך אנפין, עלה במקום הגרון, מי זה הגרון? חגה דאריך, ונתבטל שם האחוריים והמסך דסל, עד שאינו חשוב עוד להעלמה והתלבשות. אלא, מצד אחד, כשעלה לשם, הוא אומר, כשעלה הנהי לחגת, אז הוא גרם שיהיה פה רצון לחוכמה. מצד שני, זה לא מבטל שהחגת הם רוצים רק חסדים. אז הוא אומר, שתי כוחות פועלים פה. כשאני עולה לחגת, אז הכוח של הנהי אומר, אני רוצה חוכמה. כוח של החגת לא רוצה חוכמה. אז מה השילוב של שניהם? דרך מעבר. זאת אומרת, מתוך הכוח של הנהי, כן רוצה חוכמה, אבל הוא אומר, כן, אתה יכול לרצות חוכמה, אבל זה לא שייך אליי. אז לכן החוכמה רק עוברת דרך פה, כי הנהי עלו לפה ורוצים חוכמה. הנהי דאריך עלו למקום החגת. לכן אומר, מכל מקום, מסג פועל בו, באיזה שיעור של התלבשות, אלא שאינו נרגש להיות עיקר השליטה לנהי דאריך אנפין שם. שמה זה, ביקוש לחוכמה או חסדים? מה זה אני דרך אנפין? ביקוש לחוכמה. ואותו שיעור השג פועל בו בהכרח. אז הוא מתבהר בדרך רמז. למה בדרך רמז? מה הרמז? שג' פעמים י' כ' ו' הם בגימטרי השג. מה הרמז? מה זה ג' פעמים י' כ' ו'? מה זה י' כ' ו'? אב, מה ובן. לא בלי המלכות. אב, מה הוא בן? בלי השג, בלי העיר ראשונה, בלי חסדים. אבל בכל זאת נרמז השם שג ביוד כיוו. למה? כי ג' פעמים יוד כיוו, גימטרי השג. אז מה זה הרמז? שיש גם בשג חוכמה, אבל בדרך מעבר. אוקיי. מה? למה הוא קורא לזה יוד כ-וו, לא יוד וו כ? צריך לקרוא לזה יוד וו כ, אם רוצה כסדר. פשוט אמר את זה כסדר הכתיבה שכותבים יוד כ-וו כ, אבל זה באמת יוד וו כ. עכשיו, איך נהי דעתיק הוא חסדים? הרי נהי תמיד זה שייך לזו. כן, אבל עתיק הוא שלם, ומדובר על הנהי שעושה זיווג ביסוד, ולא על הנהי שהם למטה מהבחינות התחתונות. כי הנהי שלו הוא כבר שלם, יש לו תיקון לעתיק, כי כל הנקבה שהוא לקח, עתיק, היא מגלגלת ועיניים של אבא ואמא וכתר, שהיה להם כבר חפץ חסד במקום הזה של ראש, מלביש על שליש עליון דנהי דעה, כששם כבר היה תיקון של, של חפץ חסד, לכן הוא מתוקן. אוקיי, אז בואו נעשה סיכום של מה שלמדנו.
עוד רגע, אנחנו כבר עושים סיכום. אז מה למדנו היום? ראשית, חזרנו לשיעור הקודם. בשיעור הקודם למדנו על מושג חדש שנקרא זיווג דנשיקין. המושג הזה של זיווג דנשיקין הוא זיווג שאומר זיווג אבסג. מה זה זיווג אבסג? אז יש לו כמה שמות לזיווג הזה. הזיווג דנשיקין זה זיווג להתעוררות ההשתוקקות. כמו שיש קטנות במדרגה ורוצים לתת גדלות. האור הזה שבא ונותן גדלות רק לרצון בינתיים, הוא נקרא בכמה שמות. הוא נקרא גם זיווג אבסג, גם זיווג בין חוכמה לבינה, גם זיווג בין חך לגרון, גם זיווג בין יסוד ומלכות, וגם נקרא גבורה, וגם נקרא ריור, וגם נקרא מוכין דבק. כל השמות האלה מתארים את אותו דבר במקומות שונים. אבל זה אותו דבר. כל הזיווגים האלה זיווג אבסג לצורך נתינת גדלות למדרגה. בעניין הזה צריכים לזכור שישנם ג' סוגי עיבורים, שהוא קורא להם פה ב'. איזה בית עיבורים? יש עיבור א' לצורך קטנות, ויש עיבור ב' לצורך גדלות. אבל לצורך גדלות, הגדלות תמיד מתחלקת לשתיים. גדלות של כלים, וגדלות של אורות המתלבשים בכלים. בקטנות זה בא יחד. לא צריך עיבור נוסף כדי לקבל את האורות. ולכן העיבור הב' מתחלק לשניים. כשאנחנו מדברים על זיווג דנשיקין, זה מדבר רק על העיבור, האלף של עיבור בית. זאת אומרת, זה מדבר רק לצורך גדלות דקלים. זה הזיווג שדיברנו עליו בשיעור הקודם, שנקרא זיווג דנשיקין. עכשיו, עם הזיווג דנשיקין, יש לנו איזושהי בעיה. מה הבעיה בזיווג דנשיקין? שקוראים לו גם זיווג רך וגרון, זיווג אבסג, הוא צריך לתת לי אור מאוד גדול מלמעלה. וכאשר הוא רוצה לבוא, מלמעלה, לתת לי אור, אז פה יש מסך. המסך הזה זה מסך של צמצום ב', הוא לא נותן לאור חוכמה להתפשט למטה. עכשיו, בלי אור חוכמה, אני לא יכול גדלות במדרגה. אז מה עושים? אומר את בעיה. הקרום הזה, אגב, איך נקרא? קרומה דהדחפיה. אז אי אפשר שיעבור אור חוכמה דרך קרומה דהדחפיה. אומר נכון, אתה צודק. אור חוכמה להתלבשות במדרגה לא עובר. אבל אור חוכמה כדי לתת השלמת כלים כן עובר. למה עובר? כן, על זה צמצום. אין צמצום על להיות משתוקק. יש צמצום על לא לקבל אור. אתה רוצה להיות משתוקק, תשתוקק. אבל תדע לך, זה מסוכן. אם אתה תשתוקק לא בצורה נכונה, אז יהיה לא טוב. לכן, גם להשתוקקות הזאת יש עיבור מיוחד, כדי שההשתוקקות הזאת תהיה נקייה. לכן גם להשתוקקות יש עיבור מיוחד, שלא תהיה השתוקקות של קליפות. לכן מותר לך לעורר את ההשתוקקות, לעבר את הרצון הזה ולהוליד את הרצון לרצות, את הסקרנות, את התאווה בצורה נכונה. אבל צריך תאווה בקדושה, אי אפשר בלי תאווה בקדושה. אבל לא להתבלבל, זה לא תאווה של תומה. התאווה של תומה היא מתעוררת, היא עולה למעלה לעיבור, מתקנים אותה בעיבור, כדי שהיא תהיה נקייה מקליפות, נקייה מרצון עצמי, תהיה נקייה, תהיה בקדושה, ואז מותר לפעול אותה. לכן צריך עיבור מיוחד, שזה התיקון של עולם הצילות. אוקיי, אז אנחנו מבינים שצריך מלמעלה לתת את האור הבשג הזה. וכדי לתת אותו מלמעלה, לעשות זיווג חך וגרון, אז יש לנו איזושהי בעיה. מה הבעיה? שלמעלה
הפרצופים למעלה שצריכים לתת את ההערה הזאת הם אבא ואמא, והם צריכים לתת את זה לזון. עכשיו, כשהם באים לתת לזון, אז יש לנו בעיה. מה הבעיה? שהם אבא ואמא ויסות. אבא ואמא ויסות יצאו מבינה. זיר אנפין יצא ממה ומלכות מבן, משתי קומות נפרדות. ואבא ואמא ויסות הם בקומה אחת. אז צריך לעשות משהו שהם יהיו, הם יאפשרו לתת בית קומות שיולידו את זיר אנפין ונוקווה, כך שיש גדול וקטן. שזיר אנפין הוא בקומת מה? זה בקומה יותר גדולה מבן. אבל מה עושים? הר הסג הוא מקומה אחת. אז אומרים, יש פה איזשהו תיקון שנעשה בתוך הבינה. בינה היא כמו מעבר בין המעציל לנאצל. מעציל הוא כתר חוכמה, הבינה היא כמו מעבר. מצד אחד היא קשורה לגר, מצד שני היא קשורה גם לגוף. זה כמו מקום התבונה של האדם. מצד אחד הוא יכול להבין דברים עליונים, מצד אחד הוא צריך גם להבין מה הוא רוצה, מצד הגוף. אז תמיד הבינה הזאת עומדת באמצע. זאת אומרת, הבינה הזאת אני צריך לבנות כך, שהיא גם בנויה משתיים. איך עושים את זה? אז הוא אומר, והלך איתנו בדרך ארוכה, כדי להסביר לנו שיש פה משהו מיוחד בסג. והוא קורא לו דרך מעבר. ואת המושג של דרך מעבר הוא הסביר לנו באריכות. אומר ככה, אומר תראה, אבא ואמא צריכים להעביר אור, חוכמה, כדי לעבר את זאת. אבל אבא ואמא הם חסדים. אבל ראינו בתהליך שהיה לכל ההתנאה של התהליך הזה שלמדנו בפי דלת השני, שמה קרה? כשיסות רצה לקבל חוכמה, אז בא אור הפסהג, ביקע את הפרסאות, חיבר את ארחנפין ועתיק לאחד, וזה אפשר לנהי דרך אנפין לעלות למקום החגת. התנועה הזאת, שני דרך אנפין שרוצה חוכמה, עולה לחגת שלא רוצה חוכמה, עשה פה, במקום הזה, שני דברים. איזה שני דברים? יצר לנו מציאות שכאשר יש לי את דרך אנפין, שיש לו פה חגת, ופה נהי. אז נהי, רצון לחוכמה. חגת, רצון לחסדים. אז אחרי התהליך שדיברנו, הנהי, עולים למקום החגת. אז פה נהיה לנו גם נהי, שזה רצון לחוכמה, וגם חגת, שזה רצון לחסדים. אז המקום הזה, שהוא הרי מקום, כל המקום הזה פה, הוא מקום של אבא ואמא. המקום של אבא ואמא הוא באמת חסדים, חסדים מכוסים. אבל אני היא עלה אליו, אז יש לו גם רצון לחוכמה. עכשיו, הייתה לנו בעיה, איך יעבור חוכמה מארי חנפין, איך יגיע חוכמה מארי חנפין איך יעבור דרך פה? הרי החגת, אם הוא יגיע לחגת, מה הוא יעשה אחר החגת? אבא ואמא, כשיגיע אליו חוכמה, הוא ידחה אותה. הוא אומר, אני לא רוצה. אבל אני אומר, אני כן רוצה. אז הוא אומר, תחליט, מה אתה רוצה? הוא אומר, בוא נעשה איזושהי פשרה. אני אתן לך את החוכמה, אבל בתוך חבילה סגורה. הוא אומר לחגת. הוא אומר, לא, אוקיי. זה נקרא דרך מעבר. אז הוא יכול להעביר את האור למטה, כדי לתת אור הבשר, כדי שיאפשר עיבור, אבל רק בדרך מעבר. וזה המושג שהוא לימד אותנו היום. שנעשה פה דבר מאוד מיוחד. למה? כי יש רצון גדול לשמור על החגת, שישארו בחסדים מכוסים. למה? דיברנו קצת, כי זה תיקון גדול בעולם הצילות, שלא יקבלו גר דרך חוכמה, זה נקרא
גניזו דאבא ואימא, שלא מקבלים כמו בעולם הניקודים את הגר דחוכמה. אז אסור לבטל את זה, מצד שני צריך חוכמה. אומר, אוקיי, אז תעביר חוכמה. אומר, זה לא סתם חוכמה, זה לא וג דחוכמה, אני רוצה גר דחוכמה. אומר לו, גר דחוכמה, אומר, כן, אבל יש תמצום. אומר לו, לא. הגר דחוכמה שאני רוצה, זה לא בשביל לקבל את האור במדרגה, אלא זה בשביל רק לתת השתוקקות. זה רק לצורך זיווג דנשיקין, לצורך גדלות דכלים. לא לצורך התלבשות אורות בכלים. אומר, אוקיי, אם זה לצורך זה, אז אני מרשה לך להעביר את החוכמה. איזה חוכמה אני מרשה לך להעביר? חוכמה כזאת שנקראת טיפת החסד, לצורך השלמת כלים, לצורך זיווג הפסק. זה יכול לעבור דרך החגת, בגלל הנהי שמבקש את זה. זה מה שלימד אותנו היום. אחרי כל התהליך על זה, אין סיכוי שיפלו בהשתוקקות למקום הפרטי? כן. אם עושים עיבור, אז לא נופלים למקום פרטי, אלא כל הרצון שם הוא רצון של קדושה בעולם הצילות. לכן כתוב, לא יגרו חרה. אם אנחנו ננהג כמו עולם הצילות, אז כל פעם כשיש לנו השתוקקות, נעבר אותה קודם. מה זה העיבור? הריון. מה זה הריון? הרהור. נביא אותה למקום ההרהור, ובהרהור אנחנו נסדר את ההשתוקקות. איך? נשנה את המחשבה שלנו ממחשבה פרטית למחשבה אמונית. והמחשבה האמונית היא מחשבה חדשה שתסדר את הרצון. ואני אשנה את המחשבה שלי על ידי הרהור אחר, ויסדר את הרצון, ואז ההשתוקקות שלי תהיה השתוקקות נכונה. אני לא מוותר על ההשתוקקות שלי, אבל תהיה השתוקקות נכונה. אבל צריך להביא את זה להרהור אמוני, לא להרהור שהוא הרהור שבא מהקליפה. אבל הוא בא מהקליפה, נכון? תסדר אותו. איך אתה תסדר אותו? צריך תהליך שנקרא עיבור. בעולם הניקודים לא היה עיבור. אבל פה יש לנו עיבור. והתפקיד של העיבור הוא לסדר את ההשתוקקות על ידי ההרהור, להביא אותו להרהור אמיתי. לחשוב כמו קדושה. והמחשבה מסדרת את ההרגשה. אז ההרגשה שלי, אני רוצה את זה ולא רוצה אחר. אפשר שיש סקרנות מאוד גדולה לדעת הרבה דברים. תביא את זה לעירור. מה אתה רוצה? ממה אתה מסתקרן? כל דבר שקורה אתה מסתקרן, אתה תקרא רק תורי רכילות בעיתון. מה הוא אמר לי? מה היא אמרה לו? מה הוא עשה? מה השר הזה אמר? מה ראש הממשלה הזה אמר? מה הוא אמר לו שהוא אמר לו? מה זה מעניין אותך? שב תלמד תורה. תראה מה הקדוש ברוך הוא אומר. מה מעניין אותך? מה שהשר אמר או מה שהקדוש ברוך הוא אומר? אומר, האמת, אני אגיד לך, מה שהשר אמר יותר מעניין אותי. אוקיי, אז תסדר את זה, תביא את זה לעירור, תשנה את צורת המחשבה שלך על העניין הזה של הסקרנות, תוכל על ידי עיבור לתקן את צורת העירור שלך. סיכום בנקודות. אוי. לא חתכתי את הסיכום לעיבור. לא משנה. סיכום בנקודות. נקודה ראשונה. כדי... לא, נתחיל את זה אחרת, סליחה. אבא ואימא יצאו משם סג, דהיינו בינה, של הרשימות דבא. והם אלה שצריכים לעבר את זון, שהם יוצאים מבית בחינות, מזעירם פין ומלכות, שם שם מה ושם בן. נקודה הבאה. אבא ואמא מקבלים תיקון שתהיה בהם בית בחינות. מצד אחד, חסדים מכוסים כטבעם באצילות,
ומצד שני, רצון לחוכמה. נקודה הבאה. בעקבות התהליך שלמדנו בעוד פי דלת, נהי דעריך שם רצון לחוכמה, עלול למקום חגת דעריך שעליהם מלבישים אבא ואמא שם רצון לחסדים. יוצא שבמקום חגת דעריך יש שתי תכונות. חסדים מחוסים מצד הנהדר ברוחני, ורצון לחוכמה מטעם נהי דעריך שעלו לשם. נקודה הבאה. האפשרות להעביר את אור החוכמה דרך החסדים מחוסים נקראת דרך מעבר, כמו חבילה סגורה שעוברת, וזה מתאפשר הודות לשמירה על שתי התכונות. מצד אחד, רצון לחוכמה, בעקבות הנהי דעריך שעלו לשם, מצד שני, חסדים מחוסים, בעקבות התיקון מהיסוד העתיק שקיבלו החגת דעריך ואבא ואמא מלבישים אותם. נקודה הבאה. טיפת החסד, שהיא חוכמה העוברת בדרך מעבר, היא נקראת יות קי וו, שם כנגד אב, מה ובן, בלי סג. אולם יש רמז על כך שזה עובר בדרך מעבר דרך הסג, שג' פעמים י' ק' ו' הם בגימטריה סג. עד כאן היום, תודה רבה.